ככה יצא שכל התכשיטים שאני מלמדת לעצמי, התכשיטים הכי טובים שלי, תמיד אני או נותנת מתנה או מוכרת. התכשיטים הטובים המלובדים לא נשארים לי. בואו נראה מה נשאר לי. הנה שרשרת הזאת, יש לי גם עגילים כאלו צהובים. אז זאת אפורה. זאת, הנה עם עגילים האלו. וזאת. היום אני רוצה לצבוע שיער בסגול. זה נכון שיש לי שרשרת הזאת, אבל היא לא מתאימה להכל, היא קצרה. החלטתי ללבד משהו סגול. אתמול ליבדתי תכשיט. שיהיה לי סגול, מתאים לי שיער סגול. הנה ליבדתי 3 כאלו. עכשיו יש לי שרשרת, והפעם אני לא מוכרת ולא נותנת לאף אחד, משאירה לעצמי. טוב, אולי זה לא השרשרת הכי מושקעת. עשיתי אותה האמת צ'יק צ'אק, אבל אני אשאיר אותה לעצמי.